אז מה קורה חברים? היום אנחנו כאן בעוד סרטון חדש. והיום בסרטון אני עומד לשחק עם אורני. קוראים לי שמואל. קוראים לי שמואל, סבבה. טוב יאללה, מה מצב? אז מה קורה חברים, אנחנו כאן בראונד הראשון במשחק. אורלי תסביר להם מה קרה במשחק הקודם. קיצור, ניצחנו, ואז מי שנגדם היה להם 1-0, מה שאומר שהם יכולים לעשות רימייק, כאילו שאף אחד לא ינצח. אז בקיצור הם אמרו, אם אנחנו לא מנצחים אתם גם לא. היי! אנחנו עשינו עם אורני אחד. כל כך לא נכנס בסדר. כן, בדיוק. אומר, אתה במקום שלי. תודה אחי. אורני, הם לא פה. Gotta go! ואף אחד לא... אוקיי, הם בביבו. I'm out of here! רוני, הנה בכניסה, היא מסתכלת עליה למעלה. Spike planted. סגל מאחוריך, אומר. גם אתה צריך למחוק את המשחק. אוקיי, לא חשוב. One enemy remaining. שווה, אם יהיה פה קלאץ' Go! 360 אוגה! אומר, קח לי את הגרדיאן שמאחוריך, קח לי את הגרדיאן. אני אביא לך את המאף שלהם. I've faced worse. יצאת מטורף. אני יכול להגיד, אבל זה לא יהיה נכון. I'm out of here. Watch out! אני מרגיש את זה. בואי. שמתי על הסתם. Spike down. B. Player standing. שינה! תנדוף שזה מה שקרה עכשיו. The MVP is mine. Let's do this. תן לי להפיק, הכל טוב. צפויים. פה. Go! די שומעים. שאני מת. Gotta go! Take this! קלטתי שיש לנו סמוקר שלא עושה סמוקים. אוי, אחי, יש Gotta go! הם עושים פייק בי. לא. אחי, הם עושים פייק איי. חכה, אבל אני חייב להוריד אותה. הם עושים פייק. אבל היא... One enemy remaining. Reload. Spike down B. הוא אומר לי לחלוק עכשיו מלמטה. סבבה. פתאום אני פיקה... It's so... טוב? וואו, זה מעולה. סמוק זה מעולה. טיפי. אומר פה. כן, אז אני יודע You're שמעתי את הרגע. dead. אל תפיק! אוקיי. אני שהם לא? הם לא פה, אפשר ללכת. Down B. Take this! I'm going to be. Clove, I'm going to be from mid. נפל לי המיקרופון. אומר. אוקיי, בואי. Get lost! הם עושים את זה! זה הנשק של צ'מבר, יש פה שני נשקים. כן, זה מה זה מגניב. Who else is that? כן, with a גם great סתכל, time? אני יכול לכוון עם זה. שיט! יפה, אני רוצה למחוק את המשחק הזה, אומר. אני רוצה לכל ירייה. אחי, הוא גרם לי את הקיל עכשיו אפילו. Take this! זה לא חשוב. אומר, אתה יכול לגרום לו למות. to my world! שיט. Spike planted. This way! פאק אחי. פניקס! הם היו בבי. אוי, נכון. עכשיו המיינדסט שלהם יהיה ניצחנו בבי, בוא נחזור לבי. ואני גאון. Gotta go! שמור לי אותה עליי. פול בי. אפילו לא בבי, אין לך את הזכות להגיד פול בי. אנחנו לא צריכים טימייטים כדי לנצח. I'm out of here! אין סיכוי. My turn! דיברתי עליו מאחור. End of story! מי שצורח. אוקיי. תפקס על עצמך, שמוליק.
נא, אין סיכוי, אין סיכוי. I'm אני out of נמצא here. פה. ידעתי. הם פה? Have you special need? Hey, bro, shut up. Bro, I shut didn't up, play please. like a mom. Shut Shut up. up. We're fucking carrying you. הם פה עליי. נייס. מתערב איתך שהם באים מפה, אחי. הם באמת באים מפה, בגלל זה אני עובד למטה, כדי להרוג אותם, את האלה שהולכים למטה. שמו להם ליין. I'm too far. Spike spotted. Switching sides. אורלי בטעות עשיתי. איך קוראים לזה? Go, go, go. את המן? גוסט. Bim. MDR, et pourtant tu fais. Mais tu m'as איזה agressé. שמה הם מדברים? Je te rappelle que j'ai peur. Hein. חורסית, אני אומר לך, חורסית. שפה שהם המציאו הרגע. J'ai peur de toi. קמפלנט, ריינה. ריינה, יום, זה ספייק. Oh, calme. היי, Je סטופד! fais ce que Spike je down. veux. Defender Je spawn. fais ce que je veux. אומר, הכל טוב, אני אקח את זה. Wesh, t'es ouf ou זה quoi? נעשה ספייק. Bon, c'est juste le play. תעשה פלנט, תעשה C'est פלנט. juste le Vas-y, play. plante, Théon, plante. Plein. Shut your bitch ass up! Shut your bitch ass up! Good, Plante. good. Plein. Watch out. Wow, Léon, good job. Gotta go. Plein. Wow. I did play. Good, Go, go, go. One enemy remaining. Thank you. Good. שאני יכול למה אני מפתיע על זה, אחי? מביא. אומר, שים אותם על מיוט, אני סופר. Enemy spotted. A. היא באמת יושבת. מה אמרת? תן לי לטפל בהם, קבל. Reloading. Reloading. אורלי, צ'יל! לא! כיפת... אומייגאד! Good, Rena. One enemy remaining. Good job. Quelque chose. Let's go, Rena. Good. Out of charges. Je suis dit non. Ah ouais? Vraiment chiant, t'as אורלי, déjà רק refusé שידעתי, c'était vraiment שאני ידעתי משהו בית. Nice try. Reloading. Here we go. זה משחק שאני ידעתי, אחי. One enemy remaining. Reload. Long. וואט. Reload. אחי, הם לא מתוזמנים, אחי. אחי, היא שמה וול, אחד שמה בליינד. Spike down A. One enemy remaining. That's 3. בוא נדע פה. וואו, אחי, אני פשוט טוב מדי, די. בוא תוכן את הפנטום. יאללה, בשור. I'm enemy spotted. A. עכשיו פנטום גם יפה בטירוף. קשה לי כבר לא בטוח אם זה פנטום. לא ראיתי אותו כבר מלא זמן. Refresh. Smart move. את מה לא ראית מלא זמן? Watch out. One enemy remaining. עבדתי! גופן. מה זה? אורלי, כמות הרק שלי. I love you. J'aime bien. Watch You're out. so bad. You're fucking so bad, bro. You're fucking so bad. Fuck you, man. Fuck you. Come on, למה let's אנחנו הולכים go. רק איי? אנחנו יודעים של מטומטמים. Cutting their vision. Reloading. Taken out. My ult's ready. Reloading. You had your fun. Gotta go. אחי, אני כואב. די. דיקוי. Reloaded. Reloaded.
go. Shot. let's go, יאללה. ביי חברים, נתראה בסרטון הבא.